שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרת, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה, שיחה עם הנשמה שלו, של הגבר שאת בנתק ממנו. אז בואי ונראה. שיחה עם הנשמה שלו. כאן מראים לנו גבר, קודם כל, שיש לבן אדם הזה שיקולים כלכליים, הוא כל הזמן עם יד על הדופק, הוא כל הזמן בעשייה, בעבודה, מרוויח כסף ובסכומים מאוד מאוד גבוהים, הוא מצליח. זה גם בן אדם שמחשב את המסלול שלו, על פי חומריות. עכשיו, אם לאישה הזאת יש כסף, אין לה כסף, שווה לו, לא שווה לו, כדאי לו, לא כדאי לו. יש פה שיקולים כלכליים, חומריים. מה שקורה כאן, הוא כן היה רוצה איזון בחיים שלו. להגיע לאיזשהו עמק השווה. להצלחות. יש פה בן אדם שמפנייך הוא כל הזמן מנסה להתגונן. משהו שם ביניכם לא סגור. משהו נשאר פטור. סליחה, לא פטור. הוא כל הזמן מרגיש שהוא צריך להגן על עצמו מפנייך, שהוא צריך כל הזמן להצטדק, כל הזמן הוא נמצא באיזושהי ככה התגוננות מפנייך. זה בן אדם שקשה לו מאוד מאוד להתחייב, הוא בחר בדרך אל החופש. הוא גם בן אדם כזה שיש לו אגו, הוא מונה על ידי אגו, אנוכיות, זה לא בן אדם פשוט. והוא גם תמיד גורם לנשים להאמין בו, לסמוך עליו. יש בו משהו, איזושהי ככה אנרגיה שכובשת, אנרגיה עם קסם אישי, ונשים פשוט מתמגנטות אליו. אז מה הנשמה שלו רוצה לומר? מה הנשמה שלו רוצה בעצם לספר לנו? בואי ונבדוק. כאן מדובר בבן אדם, קודם כל, שכרגע זקוק לעזרה. הוא גם בתקופה כזאת שהוא נע ממקום למקום, יכול להיות מאוד שהוא עובד בחול מעבר לים, הוא נוסע ממקום של בית למקום לבית אחר, מפגשים כל מיני עסקיים של העבודה, הוא לא יושב במקום אחד, הוא כל הזמן בנסיעות. יש כאן בן אדם שכמו שראינו שטס לחול, עובד מחול, עבודה בינלאומית כזאת, עסקים בחול, טיולים בחול. בן אדם שחושב תמיד מהשכל. מאוד מאוד עושה עבודה עם השכל. כרגע הוא נמצא במאבקים פנימיים, בקונפליקטים. זה גם בן אדם שרגיל לנצח בכל מלחמה. אם נניח, אני אביא ככה דוגמה, הוא
יוצא לאיזשהו ככה מקום בילוי עם חברים. הוא נורא ילדותי, הוא מרגיש שהוא צריך לנצח. הוא צריך לנהל את המקום שם, הוא צריך שיבחרו בו. לצורך העניין, אם זה מקום בילוי ויש שם גם נשים, היכרויות, אז הוא תמיד רוצה לנצח כאן ולהיות הכובש. זה בן אדם שעם עצמו אין לו כל כך ביטחון, הוא נמצא בקונפליקטים, אבל מול אנשים הוא חייב להיות המנצח. כאן מראים שכן היו רגשות כלפייך, אבל הוא בחר לעזוב, ללכת. הוא בחר לעזוב. הוא מבין שאת חיפשת כאן דמות בעצם רומנטית, דמות רצינית, גבר שבעצם הוא יהיה בציפיות שלך. הוא טוב מאוד הכיר אותך והוא ידע שאת בן אדם רציני ואת רוצה להתקדם בזוגיות, שאת לא רוצה להיות בקשר לא מחייב. הוא מכיר אותך, וזה מה שהוא גם מספר לנו. הנשמה שלו אומרת לנו כאן שהוא רואה אותך אישה מאוד חזקה, אישה חכמה, אישה יפה. הוא מאוד מאוד תופס ממך מבחינת החוכמת חיים שלך, מבחינת הייצוגית שלך, איך את נראית, מי את. יש כאן גם משיכה מאוד מאוד חזקה, משיכה פיזית, והיום הוא חווה געגוע. למרות שהוא זה שגרם לך לעזוב ואפילו עזב בצורה כזאת, מתוחכמת, למרות הרגשות, היום הוא חווה בגעגועים, בכל הקשור לאינטימיות ביניכם. יש כאן תלות שבעצם כל הזמן אחריו במחשבות שלו עלייך. הקשר הוא לא מה שציפית ומה שרצית. וגם הוא בעצם, הוא רצה להיות איתך בקשר לא מחייב ולא השיג את המטרה, כי את היית מתנגדת לזה. הוא רצה קשר לזרום, ליהנות, לבלות, להעביר לילה, וזהו, שלום על ישראל. זה מה שהוא חיפש, זה מה שהוא רצה. את היית נותנת מעצמך הרבה יותר ממנו. הוא לא היה נותן מעצמו. את כן. ובעצם, זה מה שגם היה שובר אותך, והוא גם יודע את זה. הוא מדבר על זה. היית צריך לתת לו דחיפה כל הזמן. הוא היה יותר מדי אדיש בקשר, הוא לא היה מזיז עניינים, למרות שהוא בן אדם מאוד חכם, ובן אדם שיודע לעבוד, להביא כסף, אבל כאן בזוגיות, זה בעצם לא היה זוגיות, זה היה מפגשים חד פעמיים, הם לא היו רציניים, במבטו, בעצם הוא במבט שלו לא ראה בך כמשהו רציני, עד כן. מה עוד הנשמה שלו אומרת? הנשמה אומרת שאני צריך להיות עסוק בעבודה, אני צריך לעשות כמה שיותר כסף. הוא בן אדם שכל הזמן חושב על כסף ומתקדם לכיוון הכסף. הוא מאוד חסכן וקמצן בלהביע רגשות. היום חסר לו אהבה, רגשות, הוא חווה במחסור רגשי. בעצם במחסור באהבה שלך, את קרה אליו, את אדישה אליו, את היום לא משדרת לו שום התעניינות, והוא חווה היום את מה שאת חווית כשהיית איתו בקשר. בעצם הוא חושב שאת כבר מחשבת מסלול, ואת גם שומרת על סודות מפניו, את לא נחשפת, גם ברשתות חברתיות קצת נעלמת. עכשיו, יש לנו כאן איזשהו חיבור שאני ככה מקשרת ומסתכלת ואני הולכת להסביר לכם. יש את זה כאן שמראה לנו
שיכול להיות מאוד שהוא מסתיר נטיות מיניות שלו, אוקיי? יכול להיות מאוד שהוא גם נמשך גם לנשים וגם לגברים, אז אלה צירופים שממש מראים לנו על זה, אז אם את חושדת שאולי הוא גם נמשך גם לגברים וגם לנשים, אז האינטואיציות שלך מצדיקות את עצמן. זאת הייתה הפריסה להיום, שיחה עם הנשמה שלו. בשורות טובות.